המצב הרגיל, כל סטודנט מכיר אותו. פותח את הארנק, כל מה שיש בפנים זה כרטיסי אוטובוס, כל מיני קבלות, עוד כרטיס אוטובוס וקונדום שכנראה עוד מעט פג תוקף. פותח את המקרר, כל מה שיש לך בפנים זה בירות, חלב, סיר ו... אלוהים ישמור מה זה בכלל. בקיצור, אתה סטודנט עני ואביון. אתה לא יודע איך לסגור את החודש, ואתה אכלס, אתה גם לא יודע איך תסגור את התואר. יש לך כמה אופציות. אתה יכול לנסות לחשוב על איזה סטארט-אפ. אחי, זרום איתי רגע. טוסטר, כן? מועך כזה, אבל עם מפסק. אתה לא צריך לנתק אותו מהחשמל בשביל לחבות אותו. או שאתם יכולים להיות כמו אחותי הקטנה המאוד מוכשרת שעושה עבודות שכאלה מלבד ומצליחה יפה מאוד גם אשכרה להתפרנס מהם. היא גם כתבה והירה ספר ילדים, כפרה עליה. יש את האופציה הכי נפוצה שזה מה שרוב החבר'ה עושים שהיא כאילו תשמעו, אבא, אמא, אל כסף, ואני בסדר. אפשר? אין בעיה, חמוד שלנו. אז יש עוד דרך. הרבה מאוד אנשים לא מכירים אותה, אבל היא בת זונה של דרך. זאת תפוקה מהרבה בחינות, אני האחרון שיגיד אחר. אבל מה לעשות, אתה שונא את המדינה אבל אתה משלם מיסים, אתה שונא את הצבא אבל אתה עושה מילואים, כי אין ברירה. ולכל אחד יש איזה משהו שהרבה יותר מרגיל משגע אותו במדינה הזאת. אצלי אישית זה מוסד הרבנות לכל העניין של אין תחבורה ציבורית בשבתות וחגים. זה משגע אותי, למה לא יכול לבקר את המשפחה בשבת וחג? סעמק. שבת שלום סבתא, מה שלומך? רק שמח, סבא, מה שלומך? שנה טובה, סבתא, מה שלומך? לא, אני מצטער, אני לא מגיע. אני מרגיש שזה אחד המוסדות המושחתים במדינה הזאת שעשו מונופול מהדת. חוץ מזה שהם מרחיבים את העסק. לא יודע אם שמתם לב על איזה עוד מוצרים יש תעודת כשרות לאחרונה. יש על מנקי הסלוט, שזה פאקינג רעל, תעודת כשרות. כשר לפסח, לא סתם. זה בסדר שהילד יאכל רעל, אבל שחס בחלילה לא יהיה בזה קצת קטניות. זה תופס גם על המרקח כביסה, הנה גיוני, לא למאכל, אבל כשר, וכמובן גם על הג'ל כביסה. כשר לפסח ולכל ימות השנה, לא סתם, חשוב מאוד, ליד הזהירות לא למאכל, כן? אבל יש איזשהו תחום שאנחנו באמת נחשבים בו מעצמה עולמית, ברור לגויים. התחום של החקלאות. היה לי לא מעט חוות שהייתי בהם באוסטרליה וניו זילנד שרק שמעו שאני מישראל, וואלה אתה מישראל, יש לנו השקעה שלכם, וואלה אתה מזה, יש לנו את זה שלכם, את זה אתם ייצרתם, את זה אתם ייצרתם. לא כולם, כן, היו גם כאלה שהגיבו בתור. Really? You're from Israel? Do you know how to make bombs and shit? אולי בחקלאות זה אחלה של דבר לדעתי, אפשר לעשות מזה באמת הרבה כסף. לאו דווקא בגלל שהשכר כזה גבוה יותר, בגלל שפשוט מפציצים בזה בשעות, עושים איזה פה ברגיל זה 13-14 שעות ביום. כל מה שצריך בשביל זה, זה רישיון לטרקטור שעולה איזה 1,000 משהו שקל, וזה לא באמת דורש איזו הכשרה קודמת. אז התארגנתי לי על דירה בבאר שבע. אז הרזתי תיק, ונפרדתי לשלום מהחתולה ההיפראקטיבית והאנורקסית של שותף שלי.
איזה גוש. טוב, שומעת, אני זז. תהיה בסדר? היי, תהיה בסדר. הטרקטור הספציפי הזה מחובר לקומביין, זה נוסע לאט אפילו ביחס לטרקטור. למה לאט הוא נוסע? שממש שנה שעברה הטרקטור שנהגתי אליו הפעיל את הסוויפר, הוא מטטה כל מה שיש לפס הזה שאתם רואים פה, רואים לזה ול, זה פשוט פס של עלים ודואק וגרעינים והכל ביחד. השנה מי שאני מפעיל זה קומביין, התפקיד שלו זה לאסוף את כל זה, על הדרך אם אפשר להפריד קצת את הדרק מהגרעינים, נשאר רק עם גרעינים בשר. בוא נראה לכם איך הוא עושה את זה. מה שהוא עושה זה הפיקאפ, זה עושה את הגרעינים, מעלה אותם במסוע הזה למעלה, יש שם מפוח שמעיף לעלים באבק והגרעינים נכנסים לצד. עכשיו כדאי שאני אמשיך לנהוג, לא? סך הכל זה די רועש ואוכלים פה די הרבה אבק, אז אני פחות נוסע עם אוזניות, מסכה על הפנים ומשקפיים. קלאץ', נינוחים קדימה ואחורה, פארטי קוף, כל המערכת שמאחורה, הפרדת בלמים, ניתן בנפרד ללחוץ על דרקס זמני או ימני, אפשר לפנות עם זה, 4 הילוכים פה, עוד 4 הילוכים פה, גז יד, קובע את המהירות של הטרקטור ואת המנוע, גז רגל, אף אחד לא משתמש בו, מזיז את הסל, מזיז את הפיקה. יש לא מעט דברים בטרקטור שאתה אומר לעצמך, גאון, פשוט גאון מי שחשב על זה. מצד שני, יש גם לא מעט קטעים שאתה פשוט אומר לעצמך, תגיד לי, ההורים שלך קרובי משפחה מדרגה ראשונה? את ההגה אפשר להוציא קצת, ואז הוא נופל חזרה פנים. לא חושב שהוא אמור לעשות את זה. זה נגיד גלגל של מטוס. בשביל שיקרה משהו לגלגל הזה צריך בערך שייכנס בעוד קומביין, יתרסק עליי מטוס ויפלו עליי התאומים. גלגל של מטוס ספר. בשביל הקומביין. יש לטרקטור הזה קטע בטיחותי ומעצבן ממש. בעיקרון הוא הגיוני. אם אתה קם מהכיסא, אז הוא מצפצף. כי הטרקטור עוד עובד. סבבה. הבעיה היא שזה לא מותאם לרבע אוף כמוני, שקצת נשען קדימה וזה מצפצף. קצת רוצה לבדוק מה הולך פה וזה מצפצף. בוא נגיד רוצה לעצור, ללחוץ על הקלאץ' ועל הברקס, יושב על הכיסא כוסמק, לך תציין. אם יש קצת אתגרים בנסיעה, אני אשמור מתקע את זה פה, אבל יהיה בסדר. זה נגיד כפתור, שמה שעושה זה מדליק את הנורה הצהובה שבתוך הכפתור. זה כל מה שהוא עושה. זה כמו ההוא מקדימה, רק בלי הנורה. כמה זמן לוקח להגיע לצד השני בפחות מכמש? גליל נייר טואלט, מהרבה בחינות הוא כמו עזרה ראשונה. אתה לוקח אותו איתך לשטח על כל צרה שלא תבוא ולמקרה חירום, ואתה מאחל לעצמך שלא יהיה בו שום שימוש. הרבה מהזמן ממש קשה לראות מה עושים מרוב אבק. ג'ריקן של שמן הידראולי למקורמיק משמש לסגור את המקרר.
זה נגיד לוח קסם כזה שנמצא פה ליד המשרד. לא משנה מה, תרשום עליו באורח פלא, פתאום יום אחרי זה יופיע לך שתוכל לקחת. וואלה, כן מה לעשות, צריך קבוקים. ידיעות ההידראוליות לא עובדות בלי זה. אפרופו גם, הפרטיקוב לא מתחבר בלי זה. שחור בלי סוכר, בלי זה הטרקטור בכלל לא יניע. איזוליר בן חבלה. אם לא הצלחת לתקן משהו על ידי שימוש באיזוליר בן חבלה, ככל הנראה לא השתמשת במספיק איזוליר בן חבלה. עמק זה היה טעות לעלות עם הקפה לטרקטור. דלת ימין, עדיף לא לפתוח כי לא בטוח שתצליח לסגור. חיישני רברס לדעת מתי לעצור. זה הזמן לעצור. זה אני מנחש שזה פלאגין עתידי, וכשימציאו את הטלפורט אז ייקח אותך הביתה, אבל כרגע זה לא עושה כלום. אוף, אם הלחץ שיימן עובר את ה-150 עדיף להוריד הילוך, למה זה קצת כבד עליו. ואז אתה מגיע למצב שזה כל כך איטי שהקומביין חושב שאתה לא זז. זה המהירות. זה מפעיל את הרדיאטורים של השמן ההידראולי. יש מצב עבד? יש מצב מפסר. באמת, הזכירו לי שאני אידיוט. מבצע חילוץ שעבר בהצלחה. זהירות! ספר! זהירות! אין פה מטף. מה זה המפתח שוודי הזה על הספר? ומה זה הילד הזה עם הראש השחור, הגה שלא מחובר לכלום, וארבע רגליים שנמצא מתחת לאיש שעושה פקלים עם טרקטור? הצפצוף הממש מעצבן והנוראי הזה מודיע לי שהסל מלא, ואם אני אמשיך לנסוע ישפכו גרעינים. אני צריך או לקרוא למאניסקופ שיבוא לפרוק אותי במעבר, או לצאת עצמאית ולפרוק. זה המאניסקופ, מין טרקטור מלגזה גדול כזה עם כף של שופל שמחוברת אליו, וואחד כף מברזל, וזה למה הוא זכה לכינוי כיפת ברזל, כיפת ברזל, מאגרו שלב. אתה מקבל אותי? אין לך.